Kal Shabbat Shalom. My name is Gaila Evan. I was born in Jerusalem. I live in Jerusalem, and I will read from my book, She'ahava Nafshi. זה קרה בנסיעה לפני האחרונה. המטוס היה ריק למחצה, אבל דווקא לידי ישב זוג. הסתלקתי מהמקום שסומן לי, ודי ילד שזיהתה אותי מהטלוויזיה. אותו שבוע השתתפתי באיזו קטטה בפריים טיים, הניחה לי להתפלח למושב פרטי במחלקת עסקים, אפילו הגישה לי יד. טסנו נמוך, אני חושבת, בתוך הלך של העננים, ועם הרטט הקל הנוהם של הרצפה מתחת לרגליי, מאורסלת בכיסא המוטה לאחור, באה לי ההזיה שהמטוס בעצם איננו נחוץ, ושגוף המתכת נועד רק לתת אחיזה לקטני אמונה, שלא תבהיל אותם האפשרות האחרת, אולי לא נאה להראות אותה. רוחפת לאט, המהירות כמעט לא מרגשת, דועה לקראתו. קל כל כך לדעות לאט, קל לבעות, וגוף המתכת סביבי בעצם איננו נחוץ לי, רק עניין שבמוסכמות. הצחיק אותי פתאום גוף המתכת, כשנתפס לי כמחווה של נימוס. הצחיק ממש, וחייכתי. כך מקובל לבוא, וכך גם אני באה. אבל ייתכן גם אחרת. ומסדק החלום, אם תקרה הדלת ואני אשאב החוצה, עדיין ארחף בדיוק ככה, עדיין אני ארחף לקראתו. כי רק בגין היעה אני באה בגוף המתכת. הרי יכולתי באור וברוח, הרי יכולתי כמו עץ וענן ועשן להתפשט ולהתגשם בכל מיני צורות. אין מקום בעולם שבו אוכל להתארך אצלי, אין מקום, והגוף איננו רק עניין שבנימוס. וגם אם כך, גם אם כך, אני לא אהלל את מה שאינני רוצה להלל, ואינני רוצה ולא אהלל, אני לא אהלל את גוף המתכת. גם אם אי אפשר בענן, גם אם אי אפשר באשן, גם אם אי אפשר ללכת על מים, אני לא אהלל את הגוף. אלק המתין לי סביל בשדה, גוף עטוף במעיל אפור, סיגריה כבויה ביד, ואני מוכנה להישבע שנגע בי כולו כשרק הבחין בי, כשרק התחלתי להישאב, ועוד נותרו כמה צעדים. אחרית דבר, תפציר. לשום מקום היא לא תלך, לא למנזר יותר מנוזר, וגם לא אליו שיפח אותה לאיבוד, כי אין לאן ללכת. היא לא תהרוג את עצמה בניסיון נועל לרחב מהחלון, ולא תדרוס את נירה וולף שלה בקטר הרכבת. כבר בשבועות הקרובים ובר תרגיד את וולף כמו דוב חינני בכיכרות שבעיריות ובשבילת החטא, ובעצמה תמחה לקריים. כבר בחודשים הקרובים היא תמצא לה איזושהי עבודה חדשה שתוציא אותה באופן סדיר מהבית, כי להמשיך לחיות כך בלי סדר, לא טוב. דבר אחר יקרה, דבר אחר יקרה לילה אחד, כשכל יקרה לה מחוץ לחלום. דבר יקרה כשירח רע ומשוגע וכתום יתעלה בשמיים והיעדר יקרה בשמה מהפתח. אולי תסתמרר, אולי תרצה לילל אליו כזאבה, ודאי תילל כזאבה האחרונה, ודאי תתכמר אליו שיבוא. בעיני חושך אוכל לראות אותו קרב, בעיני חושך אראה את פניו מתממשות לי, ואיך ברכישה מתגשם לגופו של הצל כמו צורך נכון. דבר אחר יקרה לילה אחד כשכל יקרה וגוף בוהר יסתיר ירח רע כתום בשמיים בחלון, שאז בעיניים של צל אני אביט בבשרו, ואקום ואושיט ידיים של צל ואגע בו. כמו צורך אחרון אני אתיר את הגוף לפניו, וכמו מצורך אחרון נפשי תתמוך מעליו. לבד אעבור על פתח. בחוץ שמיים נגרים אל העיר, בחוץ יהבהב ויצטלל בלילה, הראייה מעצמה מצטללת. אבל אין פנים ביני לבין הניגר, ואין עוד פנים ביני לבין הלילה. איש יישאר מאחור בביתי, בביתו, ואני לא אביט לאחור אל השאר. לא אותו אני מבקשת, לא אותו ביקשתי, לא איש. עטופה בניגר אני אלך, מרוחמת בניגר ובלילה הנפתח, באור הירחי נראה לבדי כחיים ותופה. כעת, גם אם יבקשו את נפשי, לא יוכלו לך.